חברת הגיחון, תאגיד המים והביוב הגדול ביותר בישראל. חברת הגיחון מספקת שירותי מים וביוב לכמיליון נפשות בירושלים, מבשרת ציון ואבו גוש. בנוסף להשקעת המשאבים הרבים בהקמה ותחזוקת תשתיות לאספקת המים והביוב, חברת הגיחון משקיעה ומובילה בגאווה את חוד החנית שלה, שירות הלקוחות. הגיחון תאגיד המים הגדול במדינה. אגף שירות הלקוחות פיתח מחדש את האזור האישי באתר האינטרנט, ששודרג אך ורק בשבילכם, וכעת תוכלו להיכנס אליו באופן פשוט, קל ונוח. בעת הכניסה לאזור האישי כבר לא תצטרכו יותר לזכור סיסמה. תוכלו להיכנס ישר עם מספר תעודת הזהות, מספר הטלפון הנייד ו/או כתובת המייל שלכם המעודכנים בחברת הגיחון. לאחר שנכנסתם לאזור האישי, כבר בדף הראשון מצד ימין תוכלו לראות את כל הנכסים שלכם, כולל אלו שנרשמו על שמכם בעבר. בחלק העליון תוכלו לראות את כל המידע הכללי עליכם ולוודא שהוא אכן נכון, ממש כמו בחשבונית המים. בחלק המרכזי של הדף תוכלו לבצע העברה מנכס לנכס, לעדכן מספר נפשות, לדווח על נזילה פרטית וגם משותפת, להצטרף להוראת קבע בכרטיס אשראי, לצפות בחשבוניות המים, שפחי תעשייה ובפניות קודמות, וכמובן לשלם את חשבון המים. ואת הכל תוכלו לבצע במחשב הביתי וגם באמצעות המכשיר הנייד. אז למה אתם מחכים? בקרו אצלנו עוד היום. חברת הגיחון, תאגיד המים והביוב הגדול ביותר בישראל. למידע נוסף, צרו איתנו קשר.